מכון האופן מספר 1, בנוי מ-20, 18, 16 עד 2 שכיבות צמיחה, פוש-אפ. חזה לרצפה, עד למעלה, עד למטה. מי שקשה לו יכול על הברכיים ולשמור על הישבן למעלה. בטן חזקה, לא להצמיד צנטר לחזה. כל סט, 20 שניות החזקה על הקיר. ראש בין הידיים, בטן חזקה, לא לקמר את הגב. למי שאין קיר פנוי או שזה קשה מדי, יכול לקחת כיסא ולבצע פייק הולד. טוסיק למעלה, קרב את הידיים כמה שניתן לכיוון הכיסא, ראש בין הידיים, 20 שניות ולסט הבא.